עד כמה הייתם רוצים לקבל כסף עבור תמונות שצילמתם דרך הסמארטפון שלכם? ברוכים הבאים לקאש פלאש. שעשועון אינטראקטיבי בו אתם משחקים מהבית דרך הסמארטפון שלכם. מתמודד אחד כנגד 6, בתחרות 1 על 1, על הצילום הנועז והמהיר, בזמן שהשעון מתקתק. החפץ שנמצא אצלכם ביד הוא החפץ האהוב ביותר עליכם, כי יש לכם 30 שניות לצלם לי את החפץ הזה, הוא מרוסק לרסיסים, שבור, מעוך, גמור. היסוס קטן. אני לא יודעת. גל, את מתלבטת והזמן הולך ואוזל. והמתמודד מפסיד הכל. לא צילמת את עצמך, אנחנו חייבים תמונה בשביל שתנצחי. איזה באסה. המתמודד הראשי בוחר אחד מתוך המתמודדים לאתגר הצילום. מאיר, למה דווקא יונית? בטוח לא את שניר, זה אני יודע. אם הוא מפסיד, היריב לוקח את הכסף. לצלם את עצמכם מנשקים את הבעל חיים שלכם. אם הוא מנצח, הכסף הולך אליו, והוא ממשיך לסיבוב הבא. אם הוא ניצח את כל המתמודדים, הוא זוכה בכל הקופה. טוב די, אני לא יכולה לעשות את זה. מאיר, סחטן עליך, אתה זכית שוב בסיבוב הזה. לא, אני לא מאמינה, נו, באמת. אני הכנסתי את היד שלי לדג, זה ממש מגעיל, אתם חייבים לתת לי עוד הזדמנות. עד רגע ההזנקה, המתמודדים לא יודעים מה תהיה המשימה. לצלם את עצמכם בתוך הפח אשפה. רוצים גם להשתתף? אין בעיה, כנסו לאפליקציה. לשעשועון קאש פלאש אפליקציה ייחודית, אשר דרכה ניתן לצלם, לשלוח ולהשתתף במשחק. בנוסף ניתן לצפות בשידור דרך האפליקציה. אתם לא תאמינו כמה זה קל, עד שמתחילות המשימות. אוקיי. צלם את עצמכם רטובים מכף רגל עד ראש. אוי, זה זורק כבר נהדר. אוקיי. להכניס את הראש לאסלה ולהוריד את המים. קדימה, לא חבל על הכסף. קאש פלאש. כי תמונה אחת שווה 1,000 שקלים, או קצת יותר. או פחות בעצם. תגיד, מורידים להם מס על זה?